לגבי תיק 2000, אני אומר את מה שמסבירים לי בהנחה שאני מבין, ואני מסוגל להסביר את מה שאולי הבנתי. תראה, הרי השאלה היא, איך לא מגישים כאן כתב אישום על כך שנתניהו פיזר את הממשלה, דבר שעולה מאות מיליונים, קוטע את המשילות, כדי להגן על עיתון פרטי שלו. מה אומרים לי? בכנסת, כשאתה מצביע במליאה, אין דבר כזה ניגוד עניינים. זאת אומרת, חבר כנסת, אתה יודע, אם אשתו עובדת בחברת חשמל, יכול להצביע בעד חברת חשמל, או אני יודע, אם קיבוצניק, מושבניק, יכול להצביע בעד מכסות מים. אין דבר כזה ניגוד עניינים בהצבעה פוליטית. מה כן אומרים שיש כאן? כאשר נתניהו מציע לארנון מוזס, שהוא יצמצם וימזר את ישראל היום, וזה אמור להכניס למוזס מיליונים של שקלים, ונתניהו יקבל בתמורה תקשורת יותר עועדת, בזה רואים אפשרות לתיק, אני לא אומר תיק, אבל בזה רואים כן אפשרות לתיק. טוב, המשטרה רואה פה שוחד. אבל... כן. עכשיו בוא נחזור לתיק הראשוני, הוא תיק טובות הנאה והמתנות. שם נוצרה בעיה עם מילצ'ן. ברגע שאתה מעמיד את מילצ'ן לדין יחד עם נתניהו, אתה מאחד להם אינטרסים. הם משלבים ידיים, ואז גם אם נתניהו נתן לו להבין שכדאי לו להמשיך לספק לו את כל הטובים האלה במיליון שקל, הוא נתן לו לצפות או לקוות, מילצ'ן לא יעיד על זה. לכן צריך כאן להגיע להפרדה בין השניים, אחרת אין פה תיק. לגבי שוחד יש כאן ספק, אין ספק לגבי מרמה והפרת אמונים, הייתה כאן סטייה מהשורה, גם בקבלת הטובין האלה בכמיליון שקלים, גם בפעולות שנתניהו עשה עבור מילצ'ן, במה שהוא עשה, לכן מרמה והפרת אמונים יש כאן ללא ספק. בואי נחזור אל מאחורי הקלעים של מה שמוגדר עכשיו חוק מילצ'ן, החוק שאמור לתת הטבות של עשרות, אולי מאות מיליוני שקלים למיליארדר גם כך, מילצ'ן. לפיד, כשהיה שר האוצר, אומר נתניהו לחץ. נתניהו אומר, זה לא נולד אצלי וזה עזר להרבה אנשים אחרים. נכון, אז קודם כל, לכן, החוק לא נולד אצל נתניהו, הוא נחקק בשנת 2008, ראש הממשלה אז היה אולמרט, רוני ברון, שר האוצר. הרבה אינטרסנטים בחשו והרבה גורמים עסקיים בחשו בחוק הזה, בראשם פיני רובין, פרקליטם כך. של הטייקונים. כן, החוק הזה נדחק איכשהו לשולי המדורים הכלכליים, למרות שהעניק כתבות בשווי מאות מיליוני שקלים לעולים עשירים שהגיעו לארץ. עכשיו, מה הבעיה בחוק הזה? לא הפטור הנדיב ממס שהוא נותן לעשר שנים לתושבים חוזרים, על זה אפשר להתווכח אם זה נכון כלכלית או לא. הבעיה היא שהוא נותן פטור נדיב של עשר שנים מדיווח למס הכנסה לאותם אנשים, וזה בעצם הופך את ישראל למקלט מס. זאת הבעיה הגדולה ביותר בחוק הזה. ניסו במשך שנים גם רשות המיסים, גם האוצר, לבטל את החוק. תמיד היו פוליטיקאים שמנעו את ביטול החוק הזה. נחזור לעניין החקירה. שנת 2013, מה שעלה בחקירת המשטרה, שמילצ'ן פנה ללפיד, נפגש איתו פעם אחת, דיבר איתו פעם נוספת, ונתניהו שאל את לפיד, מה אתה חושב, האם אמנון מילצ'ן דיבר איתך? מדובר בחוק חשוב. עכשיו, אין מחלוקת, כלומר, לגבי העדות של לפיד, שאכן הוא נפגש עם מילצ'ן, ואכן מילצ'ן גם נפגע, גם דיבר איתו. נתניהו טוען שצריך לחקור גם את לפיד על העניין הזה. אני חושבת שבעניין הזה, לא יודעת אם צריך לחקור את לפיד, אבל אני חושבת שהיה טעם לפגם בפגישה של לפיד. אנחנו יודעים שיש לו היכרות מוקדמת עם מילצ'ן. הוא היה צריך לפחות לדווח על הפגישה הזאת, או להגיד למילצ'ן, אני לא יכול להיפגש איתך. מכיוון שהם מכירים, לזכותו של לפיד, אפשר להגיד שהוא עצר את זה בשלב מאוד מוקדם את הבקשות האלה של מילצ'ן. פרקליטיו של נתניהו לא הכישו השבוע שאכן הייתה פנייה מטעמו של נתניהו ללפיד ששאל אותו לגבי החוק הזה. מילצ'ן בסביבתו אומרים, זה הייתה פנייה בוסרית, זה לא הבשיל, זה בטח לא מגיע לכדי שוחד. בנט היחיד שאמר משהו ערכי, אבל גם כן אמר, אנחנו בשלב הזה לא פורשים מהקואליציה. ואני חושבת שהאמירה של בנט הייתה מתבקשת גם אצל ראשי הקואליציה האחרים, שלא חורצים אמנם כרגע את גורלו של ראש הממשלה, אבל משהו ערכי על הקבלת מתנות המתמשכת הזאת, אני חושבת שלא היה מזיק לאף אחד להגיד את זה. אפשר להביע תמיכה וגם לומר את הדברים האלו, כמו שעשה בנט. אמנון, ראינו, נתניהו לא נפגע בכלל בסקרים, המשיך להיות חזק. האם יכול להיות שאחרי כל ההמולה הזו זה ייגמר בלי כלום? בלי כתב אישום? תשמע, אני לא יודע לגבי שוחד, לגבי מרמה והפרת אמונים, אין מצב שאין כתב אישום. בוא נחזור על הכותרת שהבאת כאן על מילצ'ן, שטוען שבמשטרה רימו אותו אחרי ש...
איך איש כזה, הרי אפשר להגיד על הרבה דברים, נאיבי הוא לא, הוא בא לתת עדות במשטרה בלי עורך דין ומספר את כל מה שיודע בלי להיות מוגן משפטית. תראה דני, אתה שואלתי בעצם שתי שאלות. אז שאלה ראשונה, אני מת לשבת מול ארנולד מינצ'ן ולשאול אותו, תגיד מה עבר לך בראש שסיפרת איך נתת ונתת ונתת, לא חלף לך בראש שיכול להיות שזה יתהפך עליך, או מה, חסכת כמה אלפי דולרים, היית יושב עם עורך דין, היה אומר לך, מר מילצ'ן, סכנה בדרך. אבל תראה, אני רוצה לחזור על הדברים שאנחנו אמרנו וייחסנו אותם לפרקליטי מילצ'ן, והם לא משוללי יסוד, משום שלא להזהיר חשוד זה לא תרגיל חקירה, ולא מה שהיועץ המשפטי מנדלבליט כינה בנאום שלו, תחכום, חקירה בתחכום. הזהרה של חשוד בחקירה היא זכות יסוד שלו, זה לא לשיקול דעת החוקרים. אם יש חשד, הם חייבים להזהיר אותו ולומר לו שהוא יכול להתייעץ עם עורך דין. ואם תוך כדי פתאום הם מבינים שמשהו מסתבר. בדיוק. אז מה קרה כאן? הרי אין לנו משטרה של נוכלים, ודאי לא פרקליטות של נוכלים. הם לא התכוונו לרמות אותו ולהוליך אותו שולל. מה קרה? בהתחלה התייחסו לתיק הזה בפרקליטות, כמו שאנון חושב שכך זה ייגמר, בתיק של מרמה והפרת אמונים. במובן הזה, ככה הם סברו, והם חשבו שארנולד מילצ'ן הוא עד מפתח. מה קרה במהלך הדרך? איך מסבירים לי את השינוי בקו? הם הבינו את עוצמת האינטרסים של ארנולד מילצ'ן בישראל, ולכן, רק בחקירה החמישית והשישית, הם הבינו, בהתייעצויות קדחתניות בפרקליטות, שהם צריכים לעבור לחקירה באזהרה. זה התפתחות דרמטית, ובפרקליטות מבינים שיהיה לזה גם מחיר ראייתי. כלומר, כשהתיק הזה יתגלגל, אם יתגלגל ביום מן הימים לבית המשפט, לא מן הנמנע שהעדויות הראשונות של ארנולד מילצ'ן אכן יוכרזו כלא קבילות. כמו שאמנון אמר, הגיעו איתו לעסקה. לכן, כשמנדלבליט מקבל חומר מהמשטרה, הוא יודע שהמשטרה מסוגלת לסיים תיק, לא בהכרח לפענח אותו. Okay. הוא יודע שכל תיק משטרתי הוא רווי קולסטרול ורווי שומנים. כי זה העניין, אתה יודע, חושבים בטעות שהכל קשור לביבי. זו דרכו של עולם שהמשטרה אומרת ערים וגבעות, ובא היועץ המשפטי לממשלה, ואם משתמש במשל שלך, מפנצ'ר קצת את הטייר הזה, לא? כן, תראה, המשטרה כמוה ככתב שטח. לאות, נלעב, היועץ המשפטי... לפעמים לא מדייק בעובדות. היועץ המשפטי כמוהו כעורך, הוא מסתכל מבט על ואמור להסדיר את הדברים. בסוף עם כתב אישום נגד ראש ממשלה, אז ראש ממשלה בסוף כנראה הולך הביתה. אני אולי חותר בשקט לעסקה שקטה, זה הסיפור של 2019, כי המשפט לדעתי לא יתחיל לפני 2020. תראה, נתניהו יצא למלחמת חורמה במשטרה, בתקשורת, באופוזיציה, בעיקר במשטרה ובניסיונות חקיקה, חוק הצרפתי, חוק ההמלצות. אם אתה מצפה שהוא יצא עכשיו למלחמה גם בייעוץ המשפטי לממשלה ואחר כך במערכת המשפט, יכול להיות שהוא מוכן להשליך לזירה את הכל ובלבד שהוא ינצל. אבל לו דעתי תשמע, לו נהג אחרת, מצבו היה טוב יותר. התיגר שהוא קרא על כל המערכות לא היטיב איתו. עמית, המערכת הזאת היא מערכת נקמנית, יש לה זיכרון ארוך. מה זאת אומרת, היא לא עניינית לגמרי עד הסוף? לא, יש לה יצרים. מעולם לא קיבלתי שוחד, מעולם לא לקחתי אגורה לכיסי. גם הפעם הדברים יסתיימו בלא כלום. יש הבדל אחד, זאת אותה מרפסת, וזה ראש ממשלה, וזה אלה האשמות בשוחד. לנתניהו יש ציבור מאחוריו. זה סוד כוחו הגדול. כשאתה רואה ש-70% מבוחרי הליכוד אומרים מסקרים שהם חושבים שהמשטרה רוצה הפיכה שלטונית, בזכותם נתניהו עוד בבלפור. ואף ליכודניק ואף שותף לא מעז לצייץ. אבל זה גם, בוא נודע על האמת, קצת חולשתו, כי כמו שאמרת קודם, אלמלא הוא ראש ממשלה, ספק אם היה עניין ציבורי לנהל חקירה כל כך נרחבת וארוכה, כשנתניהו בכלל פנסיונר במסע הרצאות בחו"ל. כן, אבל אל תשכח, אנחנו כבר בתחום המשפט, בתחום החומר, בתחום הראיות. אנחנו לא בתחום הציבורי. ברגע שהמתחנה הזאת מתחילה לטחון, היא טוחנת. אנחנו רואים שכשפוליטיקאים נמצאים בחקירה, אז הטמפרטורות עולות, זה נכון לכולם. ואני כן מסכים איתך שהשילוב הזה של רשתות חברתיות, ראש ממשלה פופולרי במחנה שלו, כמעט נערץ, ושל האשמה בשוחד של המשטרה, כשאתה בוזק מעל זה את כל הליר חורבים וכל הספינים, זה מתכון לשנה שלעומתה. אנחנו נתגעגע ל-2017 ונחשוב שהיא הייתה רגועה, שקטה ומנומסת.